אני מלווה את הבחירות בישראל מיום הקמת המדינה. כמעט בכל הבחירות השתתפתי גם. ותמיד יום בחירות היה יום שבדרך כלל ראינו אותו כיום חג. יום חג לדמוקרטיה הישראלית. אבל אני מוכרח לומר שהיום אין בי שום חגיגיות. יש לי תחושה לא פשוטה, אפילו של בושה, מולכם, אזרחי מדינת ישראל היקרים. זה פשוט לא מגיע לנו. לא מגיעה לנו עוד מערכת בחירות איומה שמדרדרת עד כדי תינופת. כמו המערכת שנגמרת היום, אסור לנו לצפות בה פעם נוספת. לא מגיעה לנו גם תקופה נוספת של חוסר יציבות שאינה מסתיימת. כן, מגיע לכולנו אזרחי מדינת ישראל ממשלה, ממשלה שתעבוד בשביל כולנו. לכן אני מבקש מכם, גם אם יש תחושה קשה וגם אם יש תחושה יותר חגיגית, צאו להצביע. כל הצבעה נכונה, כל קול הוא הקול שלכם, צאו להשמיע אותו, ובתקופה הזאת אולי יותר מאי פעם. אני רק יכול לקוות שבפעם הבאה שניפגש יהיה ב-2024, או לפחות שלא ניפגש בבחירות נוספות שאני משמש בהם כנשיא המדינה. תודה רבה.